אתה רוצה לבוא לנסות גם לעשות משהו? בטח, הולכת חמיד לחר, כן, מה מי בחר? יש לך מלווה. תחזיק. אל תשכח את מג'י, בחרנו לו במיוחד את השם. כן, תקשיב. טוש. רגע, מי עוד רוצה... לכי, שילה. יוסי, יוסי. שילתי. תראי, יש לי כאן, רגע, אני אביא גם לך. זה רגע. זה לא יוסי, זה רמי ורד. טוב, רמי ורד, יחד, אני עוזר צילומים. רגע, אפשר, רגע, לא, צריך רק את זה, ככה, תחזיק. תראי מה אנחנו עושים. אתה תעמוד שם שלא תראה, בוא לפה. שילת. שילת, יש לי כאן מלא קלפים של כל מיני צורות, יש אגס וספינה ואלאדין וקריש ובלה בלה בלה, מלא צורות, פשוט. אני מוריד קלף, בסדר? מתי שמרגיש לך נכון, אתה בינתיים תסתכל, אתה איתמר, אתה תסתכל עלינו, תנסה לקלוט מה הולך, יש לך צורה בראש? תוך כדי שאתה מסתכל עלינו, תצייר את הצורה שיש לך בראש. שילת, תגידי לי מתי לעצור. תעצרי אותי. היום. זה שבא לך. פה? זה? זה? זה את רוצה. אפשר להוריד עוד, אפשר גם לזה אחורה, אין בא לך. את זה את רוצה? תסתכלי על הצורה שיצא לך, תסתכלי, אל תראי לאף אחד, אל תראי לאף אחד, גם לא לי. ראית הצורה? את זוכרת אותה? אפשר? אוקיי, אני שם אותה פה. אתה ציירת? איתמר, לשבת איתמר... איתמר, ציירת? תסתיר, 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 תסתיר. אתה מסתיר? תביא לי את הטוש רק. כי עכשיו, אופה, לא נורא, אני ארים. צד אחורה, קחי. תשדר את הצורה שלך לשילת שלה, קחי. שילה, תציירי את הצורה שיש לך. תציירי את הצורה. כן, יפה. אתה תשדר את הצורה שלך. תשדר לכל מיני, תשדר את הצורה שציירת. עכשיו, שתבינו רק מה קרה שאני אסבור אתכם. איתמר חשב על צורה, צייר אותה, ומשדר אותה לשילה. שילה מרגישה את זה, והיא גם ציירה שהיא צורה. את יודעת מה הוא צייר? אתה ציירת, אתה יודע מה היא ציירה? אתה יודע מה היא ציירה, אפשר רגע? אז כל אחד צייר, דיברתם לפני זה על מה אתם רוצים לצייר או משהו כזה? לא. תראו מה אני עושה, תראו. אני מחליף. אני מחליף. שקט. בין הצורות. אני לא זן מלמד אותו, זה לא עושה. אני אין לי מה, אני לא עושה כלום, זה הם עשו. הוא נוהם. תראו, אני מחליף ביניכם. תצמיד לבטן, אל תסתכל, רק אתם... שילה, אתה תצץ! רק עם עצמכם! תציצו כל אחד על מה שאני צייר. לא יכול כן? תראה לכולם. הם גדולים. הילדים והכוסים, הם גדולים. הילדים והכוסמים.